אוקי דוקי, אהלן, אז אם הגעתם עד לכאן, סימן שאתם אנשים ממש רציניים. מה שאני הולך לדבר איתכם בווידאו הזה, זה איך למעשה, תכלס, אתם בוחרים את הפלטפורמה שעליה אתם הולכים להקים את העסק הבינלאומי המניב שלכם. למה בכלל צריך פלטפורמה? הסיבה היא מאוד פשוטה, אנחנו צריכים, כמו שכשאנחנו רוצים לנהוג, אנחנו צריכים רכב, אנחנו צריכים שתהיה לנו מכונית. אם אנחנו רוצים להקים עסק בינלאומי מניב מהבית, אנחנו צריכים שתהיה לנו פלטפורמה לשבת עליה, להישען עליה. וכמו שלא נלך ונבנה את הרכב שלנו בעצמנו, את המכונית שלנו בעצמנו, אלא נשתמש במכונית שזה חברה גדולה, עולמית, בנתה באותה מידה, גם בעסקים בינלאומיים, באינטרנט, אנחנו נשענים על פלטפורמה שקיימת איכותית. ועדיין, איך בוחרים את הפלטפורמה? איך אני יודע שזאת הפלטפורמה שעליה אני יכול להקים עסק, שגם יניב לי הרבה מאוד כסף, גם יאפשר לי מינוף, וגם יחזיק לשנים רבות קדימה? אז על זה אני הולך לדבר איתכם, ובואו נתחיל. הצעד הראשון בבחירת פלטפורמה שעליה אתם הולכים לבנות את העסק שלכם זה המוצרים. כלומר, מה המוצרים שאותה פלטפורמה עסקית מאפשרת לכם לשווק? עכשיו, לא להיבהל מהמילה לשווק, אני יודע, אנשים שומעים לשווק, אני לא מתעסק בשיווק, אני לא מתעסק במחירות. תקשיבו טוב, לשווק ולמכור בעידן המודרני לא דומה בכלום למה שהיה פעם שיווק ומחירות. כלומר, אם פעם איש המחירות היה דופק לנו בדלת ונכנס ועושה לנו מין מישה מישה כזה כדי שנקנה איזשהו מוצר, היום באינטרנט אנחנו עובדים במגרשים גדולים, עובדים עם כמות גדולות של אנשים, ולמעשה מספקים צורך של אנשים שממילא מחפשים את המוצר שלנו. אנחנו רק צריכים להביא את המוצר שלנו לפתח הבית שלהם. אז איך אנחנו מסתכלים על המוצרים של אותה חברה שאלה אנחנו מדברים? בואו נתחיל לדבר. הדבר הראשון, זה חייב להיות מוצר איכותי. מוצר איכותי זה אומר, למה מוצר איכותי? אנחנו לא רוצים שאנשים יחזרו אלינו ויגידו, תקשיב, המוצר לא עבד, קניתי איזה קרם לסילוק מתאים, רק עשה לי יותר מתאים, קניתי איזה משהו להרזיה, נהייתי יותר שמן. נכון, אנחנו צריכים שאנשים שמשתמשים במוצר יהיו מרוצים ממנו. א', זה אגון יותר ונכון יותר, אבל דבר שני, גם זה מייצר לקוחות חוזרים, זה מייצר ממליצים, זה מייצר יציבות, מייצר עסק יציב. בכל קנה מידה, המוצר חייב להיות איכותי שמספק את מה שהוא מתחייב לספק. לא רק זה, מיתוג זה חלק מהעניין. כלומר, המוצר חייב להיראות יפה. אנחנו, העין אוכלת לפני שהפה אוכל, נכון? אז כלומר, המוצר חייב להיראות יפה, ממותג יפה, נראה בנראות הייטקית, חדשנית, איכותית, בינלאומית, בשפות כזה שכל העולם מתחבר אליו. תכף נגיע למה קשור העולם לתוך הסיפור הזה. אז זה מוצר איכותי, ממותג היטב, שעושה את מה שהוא מתחייב לעשות, זה תנאי. אני אגיד לכם יותר מזה. מוצר חייב להיות מגוון. מגוון, למה? כי אם אנחנו למשל מסתכלים, אתם יודעים, מוצר אחד, אז מוצר אחד יכול להיות מגניב, אבל יש לו קהל מאוד מסוים שלוקח אותו, וברגע שהקהל הזה נגמר, זה הופך את העניין ליותר, לא רק זה, יש חיי מוצר, יש דבר כזה, מושג כזה שחיי מוצר, איזה מוצר טרנדי חדש, תחשבו על הטלפון הכי חדש שנכנס היום לשוק, עוד שנה, עוד שנתיים, אנטיקה, אף אחד כבר לא מתייחס אליו. כלומר, יש משך חיים למוצר, ובעידן שאנחנו חיים היום, העידן הזה שהכל מתחדש מהר, משתנה מהר, חיי המוצר של מדף הם מאוד מאוד קצרים. גם אם המוצר הוא איכותי ואמיתי, ונותן את משהו, עדיין נכנס משהו חדש לשוק, ואנשים מחפשים את החדש, מחפשים את האחר. ולכן מגוון גדול של מוצרים, חברה שמתחדשת כל הזמן, מוצרים כל הזמן משתנים, שמייצרים יותר רחובים על הטרנדים, פונים לקהל גדול של אנשים, זה הבסיס הראשון לבחור את הפלטפורמה שתעליה אתם הולכים להקים את העסק שלכם. הבסיס השני זה שזה יהיה בינלאומי. לעבוד בכל העולם כולו. לא להישאר במגרש הביתי, ישראל הקטנה, אני מאוד אוהב את ישראל. ארץ מגניבה, נופים, נחלים, אנשים נחמדים, אוכל טעים, הכל סבבה, ועדיין את העסקים שלי אני לא עושה בישראל. למה אני לא עושה בישראל? כי העולם הגדול זה מה שמעניין. תחשבו על זה, אנחנו כולנו פה ביחד, עם כל המשמש, כל הסלט, 8 מיליון בני אדם. עכשיו תקשיבו טוב, 8 מיליון בני אדם, בקנה מידה עולמי, זה כלום. נכון? זה עיר קטנה באירופה, זה עיר קטנה בארצות הברית, זה עיר קטנה באסיה, זה עיר קטנה בדרום אמריקה. 8 מיליון בני אדם זה עיירה פלוס.
נכון? ואם אנחנו נעשה את העסק שלנו רק בישראל, אנחנו נמצא את עצמנו כבולים למגרש הקטן הזה, לישראל הקטנה הזאת. ואז אם נניח שבהתחלה נהיה נגיד 20 מפיצים של אותו מוצר, וכולנו נוכל להרוויח היטב, עוד שנה כבר יהיו פה 20,000, ואז יהיה צפו ותחרותי וקשה וביצה, ואם מישהו ילחלך עליכם, הוא יגיד מילה לא טובה על המוצר, וואו, כולם מדברים על זה, ואם משהו פתאום, לא יודע, תהיה איזה בעיה עם הרישיונות, או עם המכס, או עם השלטונות, או עם... שער המוצר ייבלם. כלומר, אם אנחנו חושבים על עסק גדול, מניב לשנים, החוכמה זה לעבוד במגרשים בינלאומיים. ולכן הפלטפורמה שאנחנו, עליה אנחנו עובדים, חייבת לדעת, לתת לנו מענה, לתת לנו מענה בקנה מידה עולמי בינלאומי. הרבה פעמים אנשים אומרים לי, כן, אבל יאיר, תקשיב, אני לא מכיר אף אחד בעולם, או אני לא יודע שפות, תקשיבו טוב. אם עובדים נכון, לא צריך להכיר אף אחד בעולם, ולא צריך לדעת שפות. יש היום למעלה מ-4 מיליארד בני אדם בפייסבוק בלבד. חצי מתושבי כדור הארץ מחזיקים פייסבוק. מספרים דמיוניים. בכל קנה מידה בעולם, אנחנו מגיעים לרשתות חברתיות, אנחנו מגיעים באמצעות האינטרנט, לכל פינה בעולם. ולכן לא צריך לדעת, לא צריך להכיר אף אחד, וגם האמת שגם לא צריך לדעת שפות. אם עובדים נכון, עם טכנולוגיה נכונה, עם אנשים נכונים, עם הדרכה נכונה, ותכף נדבר גם על העניין הזה, שפות, אין סוף של אפשרויות. דבר נוסף שחשוב בפלטפורמה שעליה אנחנו עובדים זה שהיא תהיה אוטומטית לחלוטין. אוטומטית לחלוטין. מה זה אומר אוטומטי? אוטומטי זה אומר שזה עובד גם בלעדינו. זאת אומרת, בהתחלה אנחנו צריכים להקים את זה, ליצור את זה, להתחיל להתניע את זה. כל עסק אגב, זה לא משנה באיזה תחום, כל עסק צריך להתניע אותו, אבל התנענו אותו, עכשיו הוא חייב להיות אוטומטי. אוטומטי, מה זה אומר אוטומטי? הלכתי לישון בלילה, קמתי בבוקר, ראיתי שהיו שם מחירות ונכנס לי כסף. לא רק זה, נניח שיצאתי עכשיו לאיזה שבוע חופשה, במהלך השבוע הדבר הזה ממשיך לעבוד. חודש חופשה, שנה חופשה, המכונה עובדת בלעדיך, לא תלויה עליך, אתה צריך לרוץ, להגיב, לעשות, להחזיר, לענות, לענות למיילים, להחזיר זה, ללכת לרוץ לדואר, לשלוח, לקבל. הכל אוטומטי לחלוטין, תנאי הכרחי להצלחה כדי להקים עסק מניב בינלאומי באינטרנט. הדבר הנוסף שחשוב זה מה העמלות שהחברה משלמת לנו. נכון? אנחנו צריכים שהעמלות יהיו עוגנות, גבוהות, איכותיות, לדעת שהחברה באמת משלמת את העמלות האלה למה שהיא מתחייבת. אבל לא רק זה, עמלות גם צריך לחשוב עליהן ברמה של מה שנקרא מינוף. מה זה מינוף? אני אסביר. תחשבו על זה, אנחנו נניח אתן לכם דוגמה. נניח שאתם הבאתם עכשיו איזה 100 לידים, נלמד אחר כך מה זה להביא 100 לידים, ונניח שיחס ההמרה שלכם נגיד שהוא 10%, ומה לידים יש לכם 10 קונים, ונגיד שהעמלה לכל קונה היא נגיד 100 שקל. בסדר? אז הנה עשיתם החודש 1,000 שקל. עכשיו נניח שנעשה עבודה ונלמד אתכם ונשפר אתכם, ובאמת במקום 100 לידים תביאו 200. זה מדהים, נכון? ואפילו יחס ההמרה שלכם יכפיל את עצמו ומ-10% יעלה ל-20%. גם זה מדהים. אם תעשו חשבון, תגלו שהגענו ל-40 איש. 40 איש, 100 שקל, זה נחמד. נכון? זה עדיין לא זה. גם אם נעלה את הרווחיות, זה עדיין לא באמת חירות כלכלית. אז איך מגיעה חירות כלכלית באמצעות עסקים באינטרנט? פה נכנס המושג הזה שנקרא מינוף. מה זה אומר? נניח שאני מלמד אתכם לעשות עוד 10 כמוכם. 10 אנשים כמוכם. שהם גם הם מרוויחים את העמלות שלהם, עושים את השיווק באינטרנט, שהם עושים את העבודה שלהם, מרוויחים את העמלה שלהם, אבל על מה שהם עושים, בנוסף למה שהם עושים, החברה נותנת לכם, לא מהכסף שלהם, אלא בנוסף על זה, היא נותנת לכם עוד אחוזים. עכשיו, אתם יכולים להרוויח כסף, לא רק פסיבי, כלומר מעבודה כשאתם לא תכלס עשיתם, אלא גם הרבה יותר אנשים. מה זאת אומרת? כי אם למדתם לעשות 10 אנשים, בוא נעשה עכשיו 100 או 1,000 או 10,000. עכשיו אנשים אומרים, רגע, מה זה 1,000 איש? מאיפה אני אביא 1,000 איש? תקשיבו, אם עובדים נכון במגרשים עולמיים, 8 מיליארד בני אדם, מלמדים את אומנות השכפול, ומלמדים את האומנות של להרחיב את המינוף, שזו אומנות בפני עצמה, ואנחנו יכולים להגיע כמויות של אנשים, שותפים, אפיליאט, פרטנרס, דאונליין, תקראו לזה איך שאתם רוצים, חבר'ה שעובדים איתכם ואתם גוזרים אחוזונים על העשייה שלהם, זה מינוף, וזה יכול להביא אותנו להכנסה שהיא אינסופית בגודלה, וגם להפוך להיות הכנסה פסיבית. עוד דבר שחשוב מאוד מאוד בפלטפורמה שעליה אתם עובדים, זה האמינות של החברה. אמינות פעמיים, פעם אחת,
זה שזה, שאנשים יהיו אמינים. כלומר, לא, לא רמאים, לא עובדים עליכם, לא יעלמו לכם, לא פתאום יסגרו לכם את החשבון כי אתם מרוויחים יותר מדי, או כי הצבנתם אותם, כי דיברתם לא יפה, או אמינים. אבל לא רק זה, אמינות גם בא ואומר שהם מספיק יציבים. כלומר, הרבה פעמים אנשים עושים דברים, עסקים, סטארט-אפים, כל מיני, מתוך כוונה טובה. אבל משהו לא מסתדר, אין להם מספיק תקציב, אין להם מספיק ידע, אין להם מספיק ניסיון, העסק עדיין לא התניע, וחברות נעלמות. גם אנשים עם כוונות טובות ומוצרים טובים, תוכניות תגמול טובות, לא תמיד מתרוממות מכל מיני סיבות. ולכן, האמינות באה ואומרת, בוא נמצא הפלטפורמה שהיא גם חזקה, גם יציבה, היא כבר מרוויחה כסף, היא כבר קיימת כמה שנים בשוק, היא כבר מוכיחה את עצמה, נמצאת באיזה מגמת צמיחה, יש לה הון כמו שצריך, וגם אנשים הגונים, ישרים, שאפשר לסמוך על המילה שלהם. אז אמינות היא תנאי בסיסי להקים את העסק שלכם, הבינלאומי. תנאי נוסף חשוב, זה שתהיה לכם מערכת תמיכה, הדרכה ואימון שתלווה אתכם בתוך התהליך. תקשיבו, זה תנאי שהוא בלתי יאמן. שני אנשים ייכנסו לאותו משחק, לאותו עסק, לאותה חברה, לאותו תהליך, אחד יצליח ואחר לא. גם אם שניהם כישרוניים באותה מידה. מה עושה את ההבדל? הרבה פעמים, מי לימד אותך, הדריך אותך, ליווה אותך. קחו ילד קטן, שימו אותו על מכונית, תנו לו לעלות על הכביש מהיר, לכולנו ברור, זה לא המלצה, זה דימוי, נכון? לכולנו ברור שבסופו, במוקדם ומאוחר זה ייגמר בתאונה, נכון? אותו דבר בעולם השיווק ברשתות חברתיות, שיווק באינטרנט, עולם העסקים באינטרנט, גם הוא אותו דבר. אם בחיים לא עשיתם את זה, אתם בדיוק כמו ילד קטן. אתם מתיישבים על מכונית, ואתם, הסיכוי שלכם להתנגש בקיר הוא כמעט 100%. אין סיכוי להצליח בלי שבאים אנשים. בא מתיישב לידכם מורה נהיגה, שיש לו עניין בהצלחה שלכם, שזה גם מאוד מאוד חשוב. והוא מלמד אתכם לעשות את זה, צעדים קטנים. בהתחלה הוא מתחיל ממש מכבישים צדדיים, ולאט לאט הוא עולה על כבישים כזה עירוניים, ואחר כך בין עירוניים, ורק אחר כך עולים על כבישים מהירים. כן, קיימת אפשרות ממשית, שאחרי שתפסתם את העניין, אתם תהיו יותר טובים מהמורה שלכם, תרוויחו יותר ממנו, תצליחו יותר ממנו, אבל עדיין את הצעדים הראשונים, את החודשים הראשונים, אולי את השנה הראשונה, אתם צריכים מישהו שילווה אתכם בתוך התהליך. והמישהו הזה, השאלה היא מאיפה הוא מגיע, מה מניע אותו לתת לכם תמיכה, הדרכה ואימון. לעניין הזה יש שתי אפשרויות, אפשרות אחת שתשלמו לו מלא כסף, ואפשרות האחרת זה שיש במבנה, בסטרקצ'ר של השיטה, שיטה אתם עובדים, יש אינטרס מובנה של המדריך הזה, המנטור הזה, המורה הזה, ללמד אתכם להצליח. אבל על זה כבר לא נדבר בסרטון, על זה אנחנו נדבר בסרטון הבא. אז אם אתם אמיצים, חזקים, רציניים, כנסו ישר לתוך הסרטון הבא. אני כאן למען ההצלחה שלכם. יאללה, ביי.